מיכה קיבל צ'אנס מחודש בהרכב שגם ניקיטה רוקביצה עבר מבחן כשירות ופתח פחות. באר שבע הגיע אחרי שנושלה מהמקום השני בו החזיקה במשך חודשיים ברציפות הערב. 8 דקות הספיקו לרמזי ספורי לסדר אל היתרון 1-0. זו בדיוק הפתיחה לאיחל אל יניב ברדה. אנדרי מרטין שימה פיצ'ול וספורי עם שערו השמיני העונה בליגה. קופצים לדקה 28, חושך מוחלט בצדון גרין בעקבות הפסקת חשמל. נכון, זה קרה גם לפני המשחק נגבקה בתל אביב, ונכון, גם הפעם התקלה הזאת תוקנה במהירות. האור במשחק של באר שבע נדלק מחדש בדקה 34, מיכה שלח את ספורי לעומק, אבל נבלם אצל השוער מרינוביץ'. 1-0 לבאר שבע בתום 45 דקות בנוף הגליל. נוף הגליל חלמה על ניצחון ראשון על באר שבע מזה 15 שנים, אז עוד תחת השם נצרת עילית, אבל הערב היא התקשתה. אספריה כמעט בישל לרוקביצה, אבל החלוץ איחר להגיע. מלך שערי באר שבע קיבל הזדמנות נוספת להרשית. הפעם אל חמיד היה פנוי לחלוטין, אבל ממטרים ספורים סיפק את אחת ההחמצות העונה. בדקות הסיום, באר שבע סגרה סיפור. גלאזר הוציא כדור מהר קדימה לספורי. ספורי דהר כל הדרך אל השער, הקפיץ בסטייל מעל מרינוביץ', 2-0. ביצוע נפלא של הקשר המצטיין של באר שבע. הוא משלים צמד עם שערו התשיעי העונה בליגה, העונה הכי פורה שלו בקריירה. בסיום 2-0 לבאר שבע, שנועלת את העונה הסדירה ברגל ימין, ובעיקר מלחיצה את האלופה, מכבי חיפה. מבחינתי, אחד הדברים הכי חשובים השבוע שדיברנו יחד עם השחקנים, זה הייתה הגישה. ואני שמח שבגישה היום לא נפלנו ובאנו בגישה טובה מאוד למשחק. כמובן שרצינו לשפר עמדות לקראת הפלייאוף, ועכשיו יתחיל הפלייאוף ונראה לאן פנינו מועדות. חסר לנו איכות, אנחנו עובדים על זה. עם הסגל הזה אנחנו נצטרך לעשות הכל כדי להשאיר את הקבוצה הזאת בליגה. ואנחנו נעשה את זה. חשבתי לעצמי, אמרתי אני צריך להרים את עצמי ולהציל את הקריירה שלי. אני חושב שבינתיים אני עושה את זה, בזמן הזה אני עושה את זה בצורה טובה. אני מקווה רק להמשיך עם זה.